ערב טוב. כרגיל איתנו הערב בקנדו שלושה אורחים. אחד מאמין, אחד דבר משונה, ואחד זקנה. ונתחיל אולי בזקנה. ערב טוב. האורח הבא הוא כרגיל אדם מאמין. לו היו אומרים לו שהוא יאמין במה שהוא מאמין, הוא לא היה מאמין. במה אתה מאמין? בצמחונות. מאז שהכרתי את הדלעת, אני חי את הדלעת. אני מרגיש שלם יותר עם האבטיח, אני קרוב יותר אל הפלפל, אני מרגיש חלק מן הגזר. אני פשוט כוסה. ומה יש בצמחונות עבורך? איזה צמחונות? מה זה צמחונות? צמחונות זה אופיום להמונים. צמחונות זאת המצאה של הבורגנות. בשבילי קיים רק דבר אחד. מלחמת מעמדות. אני מאמין במאבק פרולטרי. קומוניזם זה קוסה. אתה באמת מאמין שהקומוניזם יביא את הגאולה? קומוניזם וגאולה. הלא זה טומאה וקדושה בדיבור אחד. בוא אני אספר לך איך אני הגעתי לאמונה. תמיד חיפשתי את הדרך, תמיד חיפשתי את עצמי. נכון, התחלתי קוסה, עברתי לקומוניזם, אבל אז גיליתי את הדת. חבר'ה, אתם לא יודעים מה אתם מפסידים, זה כיף לא נורמלי. אם כך, מה היית אומר לנו לעשות? לחשוב, לבדוק מיטות, לא להאמין, לחשוב. יש אנשים שבשבילם אחד ועוד אחד הם שתיים, בשבילי הם אנשים מתים. למה שתיים? למה להאמין? מה יש? אולי יום אחד הם יגלו שזה לא שתיים? מישהו קבע שתיים וכולם הולכים אחריו כמו פרות? אולי יום אחד הם יגלו שבכלל כדאי לרדת מהארץ? ובדרך, בלוד, הם עוד יוכלו לקנות את הספר שלי, לא שם קוסה, 17 לירות. אני מאמין באמונה של אמה אני מאמין אני מאמין הדבר המשונה של תוכניתנו ערב טוען שהוא זמר. אתה באמת חושב שאתה זמר? כן. רק בגלל שכל מיני יצורים בכל מיני עיירות פיתוח, רובם אגב לא אשכנזים, מעריצים אותך? אני חושב שאני זמר בגלל שאני שר. אתה גם כותב את המילים של הדברים האלה. כן. תגיד לי, לזה ולזה אתה קורא שיר? בצבא היית? הרי אתה לא 1.80 מטר, אתה גם לא אפולו, אולי אני אנסח את זה בצורה אחרת. אתה מכוער, אתה גמד, אתה ממרוקו, לא? מתוניס. אותו דבר. מה הן מוצאות בך? למה הן שולחות לך מכתבים? מי אתה בכלל? למה רק לך מגיע? איך אתה עושה את זה? מה אתה עושה להם? תגיד לי, תגיד לי, תגיד לי, תגיד לי.